הללויה, הללויל בקודשו, הללו בנקי עוזו, הללו בגבורותיו, הללו כרום כולו, הללו בתקע שופר, הללו בנבל וחינור, הללו בטוב ומחון, הללו במינים ועוגב. שוב אדוני שבות עמו, יגל יעקב, ישמח ישראל. תשוע צדיקים מאדוני, מה עוזם בצרה, ויעזרם אדוני ויפלטם. יפלטם מרשעים ויושיעם, כי חסובו. Thank you.
ויתן מציון ישועת ישראל ושוב אדוני שבות עמו יגל יעקב ישמח ישראל ותשוע צדיקים מאדוני מה עוזם בן צרם ויעזרם אדוני ויפלטם יפלטם מרשעים ויושיעם כי חי